שטרודל תפוחים וצימוקים ללא צורך בחנת בצק בקלי קלות ויש לכם מאפה ממש ממש טעים. שטרודל תפוחים, צימוקים וקינמון ללא צורך בהכנת בצק בקלי קלות ויש לכם מאפה ממש טעים ונהדר להגיש לכל אירוע. תפוחים שחתכתי אותם לקוביות, אפשר תפוחים כאלה או את החמוצים, מה שיש לכם בבית. אני שמה קצת יותר משליש כוס של סוכר חום. יש לי כאן כחצי כוס של קורנפלקס, אפשר גם פירורי לחם, זה בסדר, סליחה, פירורי עוגיות. קצת אני מועכת אותם. אני שמה כרבע כפית של קינמון. אני שמה גרדת לימון מלימון אחד קטן. אם אתם שמים תפוחים חמוצים אז כמובן פחות חמיצות של לימון. אני שמה חמוציות חצי כוס או צימוקים. אני שמה טיפה פקק אחד של תמצית וניל. זהו, אני מערבב את הכל. צריך לטעום שיש איזון של חמיצות, מתיקות, טבלון של הקינמון. אני אטעם עכשיו. בסדר, ניתן להוסיף טיפה מיץ לימון, זה מה שאני אעשה עכשיו, ולאזן את הטעמים. אני אוסיף טיפת מיץ לימון. יש לנו פה גלעין, להיזהר מהגלעינים. נטעם כעת. יופי, המילית שלי מאוזנת. זהו, אני תכף אמלא את המלאווח ויהיה טעים. אופן ההכנה, אני לוקחת מלאווח, אפשרתי אותו, אבל שהוא לא יהיה יותר מדי רך, כי אחר כך יהיה לכם קשה לעבוד איתו. מה שאני עושה, מניחה אותו על תבנית. יש לי כאן את המילית, שהכנתי מילית התפוחים. אני מניחה כף נדיבה מהמילית. עכשיו יש לי כאן חמאה, אני חתכתי לקוביות קטנות, אני רוצה לפזר משהו כמו כף על כל מלאווח. זה מוסיף הרבה טעם החמאה, ממש היא מוסיפה טעם טוב ועשיר. עכשיו מה שאני עושה זה פשוט מלאכת הקיפול, שזה ממש פשוט. אני מביאה את העלה הזה בזהירות כלפי האמצע, ואת הצד השני אני מכסה איתו בצורה הזאת מהדקת. אני מרימה אותו בזהירות כדי לשים לו את הכיוון של האפייה, כי יש לי עוד כמה מלאווחים. המילית הזאת מספיקה לי למשהו כמו 4 מלאווחים, 4 שטרודלים כאלה. עכשיו מה שאני עושה, אני מוזגת סוכר לבן מלמעלה, אני קצת מפזרת, אני רוצה קרנצ'יות ומתיקות, כי זה בצק שהוא לא מתוק. זהו, ככה אני עושה את כל המלאווחים. אפייה בחום גבוה של 180 מעלות, משהו כמו 20-25 דקות עד שהמלאווח מזיב. ומה שאני עושה לאחר האפייה, אני קצת בוזקת אבקת סוכר,
שייתן קצת יופי. וזהו, השטרודל מלוח שלנו יהיה מוכן בקלי קלות, שטרודל מאוד מאוד טעים, קל הכנה ופשוט כיפי, מהיר וכיפי.